בסדר. טוב, אז במבחן 2019 א', שאלנו ככה, ישנם חומרים יוני אקסיאליים שמקדמי השבירה שלהם משתנים כפונקציה של הטמפרטורה T. נניח שינוי לינארי כזה, בסדר? אז יש לנו איזשהו מקדמי שבירה, את המטריצה הזאת אתם מכירים, N1, N2, N3, בבסיס של הצירים הראשיים. אז יש לנו, כמו חומר יוני אקסיאלי, יש לנו שני מקדמי שבירה שהם אותו דבר, ומקדם שבירה אקסטראורדינרי שהוא אחר. בסדר? אז, וזה משתנה כתלות בטמפרטורה, אז אלפא בטא, אלפא בטא גמא דלתא, כולם הם... הם קבועים, ממשיים, וזה משתנה כתלות בטמפרטורה T, כמו שאמרתי, NE משתנה אחרת מ-NO. אור נכנס לחומר היוני אקסיאלי בכיוון X1, גם תואר באיור, אורך החומר הוא D. בסדר? אז החומר נכנס, האור נכנס בכיוון הזה, בכיוון X1, X3, אנחנו רואים גם פה שזה ציר, זה ציר ראשי, זה ציר אופטי, זה הציר האופטי, אז X3 הוא פונה לתוך הדף. והאורך של החומר הוא D, ואנחנו מבקשים את מטריצת ג'ונס של החומר, כן? אז מה אנחנו יודעים על, על חומר יוני אקסיאלי כזה, כשאור נכנס על ציר ראשי, אז איך אמורה להיראות מטריצת ג'ונס של החומר? בסך הכל מה קורה פה? אתם יכולים להשתתף אם אתם רוצים, להציע את עזרתכם. כאילו מעבר בחומר רגיל, כאילו, מקדם שבירה זה לכל הכיתובים. לא, אז זה לא מקדם שבירה זה, כי תשים לב, X3 הוא פונה לפה. פונה לתוך הדף. זה כאילו בציר. כן, אוקיי, נכון. מקדם שבירה זה לכל ציר, אנחנו לא... אנחנו לא נכנסים באיזושהי זווית, אז אנחנו פשוט משתמשים ב-NO ו-NE, כשכיתוב אחד מרגיש את, במקרה הזה הפרלל מרגיש את NO, וה-S מרגיש את NE, וכל מה שקורה זה בעצם פאזה בין שני הכיתובים, בסדר? אז גם המטריצת ג'ונס של החומר היא כמובן תיראה כמו פאזה, כשכיתוב אחד מקבל את NO, וכיתוב אחד, כמו שאמרתי, מקבל את NE, ואפשר להוציא החוצה את, את, את אחד מהם, לא משנה איזה, ולקבל שבעצם הפאזה של, של אחד הוא הדלתא N ביניהם, ומכיוון שזה נתון לנו, אז אנחנו יכולים גם להכניס פה את הנתונים, ש-NO זה אלפא פלוס בטא T, ו-NE זה גמא מינוס דלתא T. בסדר? אז זה א', די פשוט. ישי. כן. אז רק שאני אבין, כאילו, במצבים כאלה זה פשוט רק הוספת פאזה, בהתאם למקדם שבירה? כן, בהחלט, כן. סבבה. אם אתה נכנס על ציר ראשי, אז זה כמו, זה בעצם מה שאמרנו, זה לוחית גל, ולוחית גל זה בעצם חומר לא איזוטרופי, שכיתוב אחד מקבל N מסוים, וכיתוב אחר מקבל N אחר. אנחנו נראה גם בשאלה הבאה, שזה לאו דווקא, גם, גם, גם כשאתה נכנס לא על ציר ראשי, זה מה שקורה, כי כיתוב אחד מקבל N מסוים, וכיתוב אחר מקבל N אחר, אבל שם זה קצת יותר קשה לחשב את זה. כאילו זה תמיד הוספת פאזה, והקטו זה המקדם שבירה. כאילו איזה מקדם שבירה לקחת? זה תמיד הוספת פאזה, אבל צריך לקחת את כל ה... חוץ מהוספת פאזה יכולים להיות עוד אפקטים, אמרנו יכולים להיות שבירה כפולה, כשאנחנו נכנסים בזווית זה מסתבך, כן? ה-K-וקטור יכול להיות... פה הכל פשוט כי מתקיימים שתי תנאים, גם שים לב, גם אנחנו נכנסים על הציר ראשי, וגם הזווית שבה אנחנו נכנסים ביחס לחומר היא אנכית, זאת אומרת הזווית סנל, ביחס למישור הזה של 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 המעבר בין הטווחים היא גם זווית ישרה.
אז גם אין לנו סנל, אין לנו איזושהי שבירה שונה לכל כיתוב, אז אין לנו פתיחה של זוויות. אז רק תשימו לב לדבר הזה, אני שוב מדגיש את הדבר הזה שכבר הדגשתי לכם, שהצירים הראשיים פה במקרה הזה הם סימטריים עם הצורה של הגביש, אבל זה לא בהכרח, כן? האמת שזה זה, זה, זה שאלה בהמשך. אבל הגביש הזה, אתה יכול עכשיו לחתוך אותו, לא יודע, אתה יכול לחתוך אותו באיזושהי צורה, ואז הקרן לא תיכנס בצורה ישרה, אבל הצירים הראשיים הם אותם צירים ראשיים, אנחנו נראה את זה בהמשך. נעבור לסעיף ב'. נציג מכתבים בכניסה וביציאה של המערכת, כמתואר באיור, המכתבים מוצבים באותה זווית כיתוב, והזווית בין המכתבים לציר x3 במישור x2 x3 היא תטא. אור מקוטב לכיוון x3 בעוצמה i0 נכנס למערכת. מה תהיה העוצמה בגלאי? טוב, אז יש לכם פה מערכת. אתם פשוט יכולים לחשב עם מטריצות. אתם יודעים הכל על המערכת, רק צריך להציב את המטריצות בצורה נכונה, ואתם תקבלו את העוצמה בגלאי. אז רק את הכיוונים פה צריך קצת להבין, כי זה קצת מורכב, בסדר? אז אמרנו, x1 זה לכיוון הזה, x3 זה לתוך הדף, x2 הוא לכיוון הזה, אז כשאומרים לי מישור x2, x3, הפולרייזר הוא במישור x2, x3, אז הכוונה היא שהוא פונה כאילו לכיוון, לתוך הדף, כן? אז מה תהיה העוצמה בגלאי? אז אנחנו פשוט צריכים לשים את המטריצות בצורה הנכונה, אפשר לעבוד בשתי האפשרויות שדיברנו עליהן, או לסובב את ה... או שכל המערכת שלך, אתה יכול לבחור את הבסיס שבו אתה רוצה לעבוד, כן? או הבסיס של הכיתוב ההתחלתי, או הבסיס של המכתבים. אני בחרתי לעבוד בבסיס של המכתבים, כן? אז מבחינתי הם כתבים, הם עושים אחד, כן, זה 1, 0, 0, אבל אני מסובב את ה... אני מסובב שתי דברים. גם את האור בכניסה, בגלל שהוא נכנס, נקוטב לכיוון X3, ואני עובד בבסיס של הכיתוב הזה של הפולרייזר, אז אני מסובב אותו. אז זה אז, האור בכניסה, אוקיי? הדבר הזה. אחרי זה יש לי מכתב, שאני בבסיס שלו, אז הוא פשוט 1, 0, 0, 0. אחרי זה יש לי חומר יוני אקסיאלי שאני גם אותו צריך לסובב, לפי התטא הזאת, לפי התטא של, של הפולרייזר. אז אני מסובב את החומר היוני אקסיאלי שאת המטריצה שלו מצאנו בסעיף הקודם. אז זה הסיבוב, בסדר? זה שני מטריצות סיבוב משני הצדדים. ושוב פולרייזר, לאותו כיוון. בסדר? זה העיקר השאלה, השאר זה אלגברה, בסדר? אז תבינו רק את השורה הראשונה פה. מבחינתכם זה בסדר? אני אחזור על זה. איש היה, אורן נכנס למולות 1-0, כאילו אמרו שהוא מקוטב בכיוון X3. כן, אז שוב, אז אפשר לעשות את זה גם ככה, זה מה שאני אומר, אתה יכול לבחור, אם אתה מכניס את האור בכיוון 1-0, סבבה. אז אתה מכניס אור בכיוון 1-0, ומה שתצטרך, אז תוכל לכתוב פה 1-0. בואו נעשה את זה, שזה יהיה יותר נחמד לכם, רגע. הבנתי, זה כאילו סובב את כל המערכת לפי המכתבים, כאילו? כן. כן, סובבתי את כל המערכת לפי המכתבים, ועבדתי עם הבסיס של המכתבים, רק אני עושה את זה שזה יהיה נחמד יותר. תוכלו להתרכז. אני רוצה שתתרכזו בשורה הראשונה. כן, אז זו שאלה טובה מה שאתה אומר. אתה יכול כמובן, יכול להיות שזה גם יותר קל, סתם אני בחרתי לעשות ככה. אם אתה בוחר לעבוד בבסיס של הכיתוב ההתחלתי, אז הוקטור הזה יהיה 1 ו-0, הוקטור של המכתב תצטרך לסובב אותו בזווית תטא, בגלל שהזווית של המכתב ביחס לכיתוב ההתחלתי, כן? ביחס לצירים x1, x3, היא תטא, אז היית צריך לסובב את המכתב, את החומר אתה לא צריך לסובב,
כנתון שהוא מכוון. הצירים הראשיים שלו הם מכוונים, מכוונים לציר, לצירים של הכיתוב שבחרת. ושוב את המקטב בסוף, שוב תצטרך לסובב. בסדר? כן, כן, תודה. אוקיי. אז, אז עכשיו זה אלגברה, בסדר? אז, אז הדבר הזה שמצאנו פה, הוא יהיה מסובב את המערכת, כשאנחנו מסובבים את ה, כשאנחנו מסובבים את ה, את המטריצה של ה, של החומר על האיזוטרופי, אז אנחנו מקבלים משהו כזה. כל הרכיבים פה לא חשובים, כי אנחנו בעצם מדברים רק על ה, רק על הרכיב שיעבור פה. ולכן בסופו של דבר מה שאנחנו נקבל זה את הביטוי הזה. בסדר? אז כמו שאנחנו, שהאינטואיציה שלנו אומרת, ברור שאנחנו נקבל, אם אנחנו עובדים בבסיס של ה, של ה, של המקטבים, אז אנחנו נקבל רכיב רק ב, רק ב, ב, רק ברכיב אחד, כמובן. זאת אומרת, זה ב-1-0, כן? כי הכיתוב, המקטב בסוף, הוא מוציא רק את ה, רק את הכיתוב שבו הוא מקטב, ולכן אנחנו נקבל רק רכיב אחד, והעוצמה בסופו של דבר היא תהיה הדבר הזה, כן? אוקיי. אתם יכולים לשים לב שבמקרה ש, אם, בוא נראה אם זה, אם זה מתחבר לנו להיגיון, אם, אם הפאזה פה תהיה 0, אז מה שאנחנו נקבל זה פשוט קוסינוס בריבוע תטא, כן? כי זה יהיה, זה ילך ל-1, קוסינוס בריבוע תטא פלוס סינוס בריבוע תטא זה יהיה 1, אז נקבל פשוט קוסינוס בריבוע תטא שזה חוק מלוס, נכון? כי יש לנו שני מקטבים באותו כיוון, זה כמו מקטב אחד באותו כיוון, אז נקבל פשוט חוק מלוס, בסדר? אז אנחנו רואים שזה יוצא הגיוני סך הכל התוצאה שקיבלנו. השאלה הבאה היא כזאת, באיזו טמפרטורה החומר יתפקד כלוחית חצי אורך גל? הביאו את הטמפרטורה כתלות בנתוני השאלה, מה תהיה אז העוצמה בגלאי? אז מה לדעתכם צריך לעשות? אני אומר, בכלל בשאלות מבחן יש פה איזשהו משהו תלוי בטמפרטורה וזה, אבל לא להיבהל מכל הקשקושים האלה. איך להניח כאורך גל למדה, לא? בדיוק, אז מה שצריך, הרי מה אנחנו יודעים על טבלת חצי אורך גל? אנחנו יודעים שהפאזה שזה נותן, הפאזה שזה נותן זה פאי, אז אתה צריך שהפאזה שזה ייתן זה פאי, זה מה שאתה צריך. אז אתה פשוט מציב בשאלה, הרי יש לך פה איזושהי פאזה, נכון? זה אמרנו המטריצה, אפשר לחסוד אחורה. המטריצה של החומר נראית ככה. ואתה רוצה שהפאזה הזאת, בסופו של דבר, אנחנו יודעים שבטבלת חצי אורך גל, אנחנו, הפאזה בין שני הכיתובים היא פאי. אז אנחנו פשוט צריכים להציב בדבר הזה שזה ייתן פאי. זה השאלה. אז באיזו טמפרטורה החומר לתפקיד כלוחית חצי אורך גל? הביאו את הטמפרטורה כתלות בדוני השאלה. מה תהיה אז העוצמה בגלאי? אז מה אנחנו רואים? אז אנחנו רואים K, דלתא N, D שווה לפאי, בעצם הפאזה ביניהם, שהיא בעצם הדלתא N, מקדם שבירה אחד מינוס המקדם שבירה אחר, שווה פאי, וכשאנחנו מציבים את ה-K דלתא N, שראינו אותו שם, כן, ה-K דלתא N, הדבר הזה, ניקח את כל הדבר הזה, K, ואת כל הביטוי פה, ונשווה
לפאי, ונחלץ את T, אז נקבל את זה. בסדר? הדבר הזה. אנחנו לוקחים את הביטוי הזה, A דלתא N. בואו נסגור עליו עד הסוף, זה בעצם K דלתא N, כן? אופה. זה K דלתא N. אז אנחנו לוקחים את הדבר הזה ומשווים לפאי, אז אנחנו, ונצטרך לחלץ פה את T, אז נקבל את ה... בסדר. בסדר, אז זה מובן, אז פשוט חילצתי את T מתוך האירופה. מתוך הביטוי הזה חילצתי את T וקיבלתי את הביטוי הזה, אז זה בעצם הטמפרטורה שבה החומר יתפקד כלוחית חצי אורך גל. אנחנו רואים שזו טמפרטורה שתלויה באורך גל, מתלויה באורך של, גם באורך של החומר, שזה הגיוני, ובכל הקבועים שדיברנו עליהם. עכשיו, מה העוצמה שאנחנו נראה? אז העוצמה, אנחנו פשוט צריכים להציב במה שמצאנו קודם, בפאזה, היה לנו פה איזושהי פאזה, אז עכשיו אנחנו יודעים שהפאזה היא פאי, אנחנו מציבים פאי, מה שאנחנו נקבל, אם מינוס I פאי זה מינוס 1, אז נקבל, נקבל קוסינוס בריבוע תטא, מינוס קוסינוס בריבוע תטא, פלוס סינוס בריבוע תטא, וזהויות, זהות טריגונומטרית, אז זה ייתן לנו בסופו של דבר קוסינוס בריבוע תטא עם קוסינוס בריבוע 2 תטא. כן, וזה, האם זה הגיוני לכם? תחשבו על השאלה. קוסינוס בריבוע תטא, קוסינוס בריבוע 2 תטא. נסתכל שוב על המערכת. זה המערכת שלנו, וקיבלנו קוסינוס בריבוע תטא, ואחרי זה קוסינוס בריבוע שני תטא. וזה טבלת חצי אורך גל. אז למה זה קורה? אז נכנס לנו איזשהו אור בתטא, ואז הוא מסתובב, אמרנו שחצי אורך גל מסתובב בשתי תטא. אז... יש לך פה קוסינוס בריבוע, מפה אתה מקבל את הקוסינוס, מהכיתוב הראשון, מהמכתב הראשון אתה מקבל את הקוסינוס בריבוע תטא, ומהמכתב השני אתה תקבל את הקוסינוס בריבוע שני תטא, בעצם הטבלת חצי אורך גל, היא מסובבת לך את הכיתוב בשני תטא. קצת מוזר לי, קוסינוס בריבוע תטא, ואחרי זה קוסינוס בריבוע שתי תטא, אבל בעיקרון זה אמור להיות, זאת אומרת, אחד עובר, בהתחלה אתה עובר תטא, אבל אחרי זה אם אתה מסתובב שתי תטא, אז זה צריך להיות שלוש תטא, זה שתי תטא פלוס עוד תטא. משהו פה לא מסתדר לי. רגע. זה לא כיתוב מעגלי אחרי שעובר בחומר? לא. אם אתם זוכרים מהתרגול הקודם, טבלת רבע גל הופכת כיתוב לינארי למעגלי, וטבלת חצי גל מסובבת כיתוב לינארי בשני תטא. זוכרים? את
טבלת רבע גל לוקח טוב לינארי והופכת אותו למעגלי, טוב לינארי בזווית 45 מעלות והופכת אותו למעגלי, וטבלת חצי גל לוקחת כיתוב לינארי ומסובבת אותו בטו תטא. עכשיו אני מנסה להבין למה יש פה קוסינוס בריבוע שני תטא. זה הגיוני, לא? כי אמרנו ש... אז נכון, אם אני טועה, אז החצי אורך גל בעצם משקף, עושה איזה כאילו שיקוף על ציר, כאילו... נכון. כן. אז כאילו, אז אחרי המכתב הראשון זה נמצא בתטא, נכון? אהרון נמצא עכשיו בתטא. נכון. ואז הוא עובר בחוב, כאילו, בחצי אורך גל, אז הוא עכשיו הולך למינוס תטא. ואז כאילו, הזווית מינוס תטא לתטא של ה... נכון, כן, אתה צודק, סליחה, נכון, כי בגלל שהמכתב, נכון, בגלל שהמכתב, נכון, נכון, תודה. המכתב השני הוא פונה גם בתטא, הוא לא ישר, כן, אני, תלבול שלי. המכתב השני הוא פונה גם בתטא. זאת אומרת, ביחס לתטא, יש לך עוד שני תטא. הראשון זה חוק מלוס עם תטא, והשני זה חוק מלוס של שני תטא ביחס לתטא, אז כן, אז בסופו של דבר זה הזווית בין האור שמגיע לפה לבין המכתב זה שתי תטא, כי סוברת אותו בשתי תטא. סוברת אותו בשתי תטא, אז הזווית בין החומר, בין מה שמגיע מפה לבין המכתב זה שתי תטא. אז זה בסדר, אז זה הגיוני. אז מה שקיבלנו זה קוסינוס בריבוע תטא, כי זה המכתב הראשון. המכתב השני עושה קוסינוס בריבוע שתי תטא, כי שתי תטא זה הזווית בין המכתב לבין האור שנכנס. חוק מלוס אתם מכירים, נכון? העוצמה תמיד... לא ממש מכירים, כאילו. למדנו את זה בתרגול בבית. אוקיי. בשיעורי בית בבית. אוקיי, אז חוק, סבבה, טוב שאתה אומר. חוק מלוס הוא מאוד פשוט להבנה. העוצמה, אם אתה שם איזשהו מכתב, העוצמה תמיד הולכת כמו קוסינוס בריבוע, של הזווית בין מה שנכנס לבין המכתב. בסדר? כלומר, יש לך איזשהו... יש לך איזשהו שני זה, זה וקטור אחד, ויש לך עוד מכתב, שהולך ככה, כן? נשים אותו באדום. אז יש לך... זה האור שנכנס לך וזה המכתב, יש ביניהם זווית תטא, האור שתראה אחרי המכתב, זאת אומרת, אתם מבינים שהמכתב מוריד בעוצמה הרי, נכון? הוא לוקח רק רכיב אחד. אם האור שאתה מכניס הוא בדיוק בכיתוב של המכתב, מצוין. אבל זה לא המקרה בדרך כלל, לא יודע בדרך כלל, זה לא המקרה הרבה פעמים, ולכן יש לך הורדה בעוצמה, כי אתה לוקח רק רכיב מתוך כל הדבר הזה, והעוצמה היא קוסינוס בריבוע של הזווית ביניהם, וזה הגיוני, כי השדה זה הרכיב, זה הרכיב הקוסינוס, קוסינוס תטא, והעוצמה זה הולך כמו בריבוע, זה קוסינוס בריבוע תטא ביניהם. בסדר? זה כל חוק מלוס, לא משהו מאוד מסובך. זה מובן? כן. אחלה. אז פה השתמשתי בחוק מלוס רק כדי לעשות כזאת בדיקה, לא יודע, בדיקת שפיות, כן? אוקיי. עד כאן, אם יש שאלות, משהו לא ברור? אם אני הולך מהר מדי, לאט, לאט מדי, תגידו לי משהו לחזור עליו, בשמחה. הרגע הכל נראה לי בסדר. טוב. אז כמו שראיתם, טוב, בוא נראה סעיף דעת. כאשר קרינה פוגעת בחומר, הקרינה מכיינת את החומר וגורמת לעלייה בטמפרטורה. החימום תלוי באורך הגל. נניח שהשינוי בטמפרטורה הוא איזוטרופי, ובכל כיוון התלות היא... T שווה רו למדה, כאשר רו הוא קבוע. מיצות מעל המקדמים, אלפא וגמא, שעבורו החומר היוני אקסיאלי יכול לתפקד כלוחית חצי אורך גל עבור כל הספקטרום, עבור איזה אורך D זה יתרחש. טוב,
אז מה בעצם מבקשים ממנו? מה אומרים פה בעצם? יש לנו איזושהי קרינה שפוגעת בחומר, והקרינה מחממת את החומר וגורמת לעלייה בטמפרטורה של החומר. עכשיו אמרנו שהחומר הלא איזוטרופי שלנו הוא תלוי טמפרטורה. מקדמי שבירה שלו משתנים עם הטמפרטורה. אז יש לנו פה, אז מה שקורה זה שה... הקרינה עצמה, לא משהו חיצוני, הקרינה עצמה, האור שאני מכניס לחומר, הוא משנה את הטמפרטורה, והטמפרטורה הזאת משנה את המקדם שבירה שהאור מרגיש, כן? אז מה שקורה, מה שאומרים לנו פה זה קודם כל שזה איזוטרופי, השינוי הזה בטמפרטורה, איך שתכניס את האור, מאיזה כיוון, לכל כיוון, המקדם, הטמפרטורה היא לא תלוית כיוון, כן? היא משתנה לכל כיוון אותו דבר. ואז שואלים אותנו מתי החומר היוניאקסיאלי יכול לתפקד כלוחית חצי אורך גל עבור כל הספקטרום. אז בוא נבין מה קורה פה קודם כל, כן? במשוואה הזאת קיבלנו איזושהי טמפרטורה שעבורה החומר לתפקד כלוחית חצי אורך גל, כן? אבל יש פה איזושהי בעיה, שכבר עלינו עליה גם בפעמים קודמות, כן? שאנחנו תלוי אורך גל, כן? אם אנחנו נכניס אורך גל מסוים, אז אנחנו צריכים להכניס אורך גל ספציפי, ורק, זאת אומרת, אתם הולכים ביחד, עבור אורך גל מסוים, תצטרך טמפרטורה אחת, עבור אורך גל אחר, תצטרך טמפרטורה אחרת, כן? כאשר, בוא נגיד, D, הוא איזשהו D קבוע, יש איזשהו אורך לחומר היוני אקסיאלי הזה, אבל עבור כל אורך גל תצטרך טמפרטורה אחרת, שזה נחמד, בסדר, זה כבר מצב יותר טוב ממה שהיינו פעם, שזה היה רק עבור אורך גל אחד, אבל יש לך פה איזשהו משחק, נגיד, תכניס אורך גל מסוים, אז תצטרך לשנות את הטמפרטורה, ועכשיו זה יהיה טבלת לוחית חצי אורך גל. אבל פה אומרים לך עוד משהו שיכול לעזור, כלומר, יש לך איזשהו טמפרטורה שמשתנה כתלות בלמדה. אז הטמפרטורה פה יש לה תלות בלמדה. אז אנחנו יכולים לקבל עכשיו, להוציא בעצם את התלות בלמדה, בתנאים מסוימים, כן? האם יש איזשהם תנאים שאנחנו יכולים לבטל את התלות בלמדה, ואז עבור כל אורך גל שיהיה, הלוחית הזאת תתפקד כלוחית חצי אורך גל. אז אנחנו פשוט נציב, כן? כל זה היה הסבר, אבל הביצוע הוא יותר פשוט מזה. אז במקום T אנחנו פשוט מציבים רו למדה, נכון? כי זה, אמרנו שזה זה הטמפרטורה, הטמפרטורה הולכת לסביב רו למדה. ואז במשוואה הזאת אני מציב רו למדה, ואז אתם רואים שיש לי למדה מפה ולמדה משם, וכדי לבטל את למדה אני רק צריך לדאוג שזה יתאפס, האיבר הזה, וזה קורה כאשר כמובן אלפא שווה לגמא, וכאשר אלפא שווה לגמא, אז כבר אין לי תלות בלמדה, למדה יורד לי מהמשוואה, כי אני מצמצם אותו משני האגפים, ו-D יכול פשוט להוציא את D, ולקבל ש-D שווה לערך הזה. אז עבור, קיבלתי משהו נחמד, שעבור אורך מסוים, אני כבר לא תלוי, אני כבר לא תלוי טמפרטורה, ואני כבר לא תלוי אורך גל. זאת אומרת, כל אורך גל שאני אכניס, הוא זה שקובע את הטמפרטורה, ואז בהתאם לטמפרטורה, המקדם שבירה משתנה, ותמיד יהיה לי לוחית חצי אורך גל, כי זה תמיד יתאים. זה מובן? ישי. כן. יצאנו מטמפרטורה שמצאנו שמשמשת כחצי אורך גל עבור אורך גל מסוים. עכשיו, כדי שזה יראה לכל הספקטרום, אנחנו רוצים לבטל פשוט תלות באורך גל, נכון? נכון. ואז, כי כבר יצאנו ממשהו של חצי אורך גל. נכון, לא לגמרי הבין. מה אתה מתכוון שאתה אומר יצאנו? תסביר את זה.
ה-T הזה, הביטוי הזה הוא התקבל כבר עבור חצי אורך גל. נכון. עכשיו אנחנו רק מאבדים, אנחנו רק רוצים לאבד את למדה. נכון. אחלה, תודה. נכון, בדיוק. אנחנו מאבדים גם את למדה וגם את הטמפרטורה, זאת אומרת, אנחנו לא צריכים... לפני זה, בסעיף ג' עבור כל למדה היינו צריכים להתאים לטמפרטורה. ועכשיו יש לנו איזשהו תנאי כזה, שמכיוון שהאורך גל עצמו הוא זה שקובע לי את הטמפרטורה, אז אני יכול לדאוג שתמיד, בכל מצב, אני אקבל את הערכים הנכונים. אז אני בעצם מציב בטמפרטורה את ה... במקום, בגלל שהטמפרטורה הולכת כמו האורך גל, אז אני מציב פה את האורך גל. ואז עבור D מסוים ספציפי, שהוא מקיים את הדבר הזה, ועבור, ובתנאי שזה מתאפס, אז אני מקבל את התנאי הנפלא הזה. ועכשיו אני לא תלוי טמפרטורה ולא תלוי כלום, כלום כן, אני צריך להגדיר את, את האורך שלי שהוא יהיה בדיוק הדבר הזה, והשאלה אם, וצריך לדאוג שהדבר הזה יקרה, אבל אם כל הדברים האלה מתקיימים, אז אני יכול להכניס כל אור בכל אורך גל ולקבל שתמיד הלוחית הזאת תהיה לוחית חצי אורך גל. אוקיי. סעיף A הוא לא כל כך קשור לסעיפים הקודמים. אדם צעיר חשב בטעות שהחומר הוא ארוחת הצהריים שלו ונגש בו מצד אחד בדיוק בזווית תטא כמתואר באיור, מצאו את זווית הפתיחה בין וקטורי הגל בתוך הגביש. כן. אז זה מה שרציתי להדגיש לכם בהתחלה. זאת אומרת, כמו שאתם רואים פה, אני חתכנו את החומר, אבל הצירים הראשיים לא משתנים. הצירים הראשיים זה תכונה זה תכונה פנימית של החומר. כן? תכונה ששייכת למולקולות, זה לא שייך לאיך אתה חוטף את החומר. ולכן, מה שקורה פה זה שהציר הראשי לא משתנה, וכל מה שיש פה זה רק סנד. כלומר, הוקטור הזה עכשיו במקום להיכנס ישר, הוא נכנס באיזושהי זווית סנד. אז אם נכנס לי איזשהו, נכנס לי איזשהו כיתוב לכיוון הזה, לכיוון, לתוך הדף, אחרי המכתב אני מקבל איזשהו כיתוב בזווית, ולכן לכיתוב הזה יהיה שני רכיבים, יהיה לו כיתוב אחד פי כיתוב אחד S, ועכשיו כל אחד מהם יקבל את המקדם שבירה שלו. אז עבור הכיתוב ב-X3, כיתוב S, עבור כיתוב S, אנחנו נשתמש ב-N2. נשתמש עבור X3, נשתמש ב-N3, כן? אז יהיה N3 תטא T3, וזה יהיה זווית, הזווית כניסה שלו, אם זה זווית צטא, אז הזווית כניסה שלו ביחס לאנך, כן? אנחנו יכולים, אני לא שמתי לב שאני בכלל לא פה בהצגה, זה יותר טוב. אנחנו נעשה פה את האנך, זה בעצם האנך שלי. כן, זה האנך, יש לי את הוקטור שנכנס לי. זה, נמשיך אותו, זה הוקטור K שלי. עכשיו, אז הזווית סנל היא הזווית הזאת. בין הירוק לאדום זה הזווית סנל. הזווית הזאת היא שווה ל-90 מינוס תטא, ולכן זה מה שאני שם פה. זה שווה כמובן לקוסינוס תטא, ולכן חוק סנל מקבל את הצורה הזאת עבור X3, ואת הצורה הזאת עבור X2, כי יש להם מקדמי שבירה שונים. כמובן שהזווית ביניהם, הזווית הפתיחה בין וקטורי הגל בתוך הגביש, הזווית ביניהם, בגלל שאתם מבינים שכיתוב אחד ילך, כיתוב אחד ילך לזווית תטא T1, כיתוב... סימנתי את זה תטא T3, וכיתוב אחד ילך לתטא T2, ויהיה איזושהי זווית פתיחה ביניהם, כי הם לא ילכו לאותה זווית, שהיא תהיה כמובן הדבר הזה, הארק, הארק סינוס של הדבר הזה. פשוט מתוך שני המשוואות האלה. בסדר? זה ברור? אני רוצה להדגיש שוב, יש פה איזושהי שבירה שונה, שזה לא קשור למה שדיברנו, שיעור קודם דיברנו על זווית פתיחה בין S ל-K, כן?
כן, פה אין לנו זווית פתיחה בין SDK. S, הוקטור פוינטינג, הולך יחד עם הוקטור K. כל מה שיש לנו פה זה שני רכיבי כיתוב שמרגישים מקדם שבירה אחר, ולכן יש להם חוק סנל אחר. בסדר? ישי. כן. אפשר רגע לחזור, יש איזו נקודה שאני רוצה לוודא. עברנו, I0 נכנס, קיבל איזשהו כיתוב, נכון? נכון. ואז הכיתוב הזה הוא זה שיש לו זווית פגיעה בחומר. נכון. אז... רגע, שנייה, אני רק רוצה לוודא. תוכל לחזור בבקשה איזה זווית אני מגיע? אז אני אסביר שוב, כדי שזה יהיה ברור, כי יש פה כמה זוויות שצריך להפריד ביניהן. אנחנו מדברים פה קודם כל, על, יש פה שני דברים שונים. יש פה את הכיתוב. הכיתוב הוא לא משפיע על, על הכיוון של וקטור K. הכיוון של וקטור K הוא לשם. אתם רואים, לפני המכתב ואחרי המכתב הוא לא משתנה. הכיוון של וקטור K הוא לשם. מה שמשתנה זה הכיתוב, כלומר הסימון הנקודה הזאת, הכיוון של השדה החשמלי. בסדר? אז זה משתנה אחרי המכתב הזה, אבל הכיוון של וקטור K והזווית פה, אפשר להכניס פה איזשהו זה, הזווית הזאת, היא לא משתנה. הזווית הזאת היא אותה זווית לפני המכתב ואחרי המכתב, לא שזה משנה משהו, אבל זה כשתבינו פה את הצירים שעליהם אנחנו עובדים. הזווית הזאת פה זה הזווית שקובעת את סנל. זה הזווית שאני מכניס פה. הזווית בין האדום לירוק זה הזווית שאני מכניס פה, היא לא משתנה לפני כיתוב ואחרי כיתוב. זה זווית של וקטור K, וקטור K הוא הכיוון התקדמות של הגל. הוא לא משתנה בגלל שאני שם מכתב. המכתב רק משנה את הרכיבי כיתוב. עכשיו, כשאני משנה את המכתב משנה את הכיתוב, ואת רכיבי הכיתוב, את הכיתוב. ועכשיו, הכיתוב שלי הוא מורכב גם מ-S וגם מ-P, ולכן אני צריך להתחשב גם ב-N3 וגם ב-N2. אז הזווית כניסה היא אותה זווית כניסה, אבל המקדם שבירה הוא עכשיו, המקדם שבירה הוא תלוי כיתוב. ולכן אני צריך לקחת פעם אחת את כיתוב שהוא שייך לציר של X3, פעם אחת את הכיתוב ששייך לציר של X2, ולהדביק להם את המקדמי שבירה המתאימים. אז בסדר? אז זה מה שרציתי להדגיש פה, שהזווית של וקטור K היא לא קשורה לזווית כיתוב. כן, כן, מה שהתבלבלתי, עכשיו אני מבין, ה-K ממשיך אותו כיוון, אבל הפגיעה של הכיתוב של ה-K היא מושפעת ממקדמי שבירה שונים בחומר עצמו. נכון. תודה. נכון. והדבר השני שחשוב שאפשר להבין מתוך השאלה הזאת, זה מה שהדגשתי לכם כבר, זה שה... איך שאני חותך את החומר, זה לא משנה את הצירים הראשיים. הצירים הראשיים זה תכונה, תכונה פנימית של החומר, ואתה יכול לחתוך את החומר כרצון. אם תסובב את החומר, זה משהו אחר. כשאתה מסובב את החומר, אתה מסובב את הצירים הראשיים, אבל אם אתה חותך את החומר, אתה לא נוגע בצירים הראשיים. מה אומרים? שאלות, משהו, לחזור על משהו? זה היה ברור. טוב, אז יאללה. נעשה שאלה שלוש מבחן 2019, ב'. זה שאלה שאין לה פתרון בינתיים במודל, אולי אני אעלה. אז בואו נספיק אותה, זה יהיה טוב. אוקיי. אז זה גם שאלה משנה שעברה, מועד ב'. גל האור מקוטב בכיתוב קווי בזווית תטא. היא קצת דומה לשאלה הקודמת, אבל גם שונה, כי פה אנחנו נכנסים בזווית. אז גל האור המקוטב בכיתוב קווי בזווית תטא, אתם רואים פה יש כיתוב, יחסית למישור הדף, מדברים על כיתוב, זה ה-K וקטור, כיתוב זה יחסית למישור הדף, בסדר? אז גם אם הציורים הם פה, הציורים התלת ממדיים הם לא מושלמים, אבל צריך להבין שכשאנחנו מדברים על K וקטור שמתקדם ימינה, אז הכיתוב הוא אל תוך הדף.
זה הכיוון של הכיתוב. כלומר, הזווית של המכתב היא מוגדרת במישור הזה של, ש, ש, שנכנס לתוך הדף. אז גל האור מוגדר כתוב קווי בזווית תטא, כן, יחסית למישור הדף, פוגע בחומר יוני אקסלי בזווית אלפא מהניצב לשפת החומר. אוקיי, אז זה הניצב לשפת החומר, זה הקו המקווקו פה, והיא פוגעת בזווית אלפא אליו. הזווית בין הציר האופטי שנמצא במישור הדף, כן, הציר האופטי אומרים לנו שנמצא במישור הדף, לניצב לשפת החומר היא בטא. כן, אז הניצב הוא שוב הקו המקווקו, והזווית הזאת היא בטא. ראו סרטוט, אתם רואים את הסרטוט. מכתבי השבירה של החומר הם אין אור עבור כיתוב אורדינרי ואין אי עבור כיתוב אקסטרא אורדינרי, החומר נמצא באוויר, עובי החומר הוא D, כמו שאתם רואים מסומן פה, ואורך הגל באוויר הוא למדה. אוקיי, מה הן הזוויות בתוך החומר היוני אקסיאלי שיוצרים וקטורי הגל של האור עם הניצב לשפת החומר עבור הכיתוב האורדינרי ועבור הכיתוב האקסטרא אורדינרי? כן, אז זה, אנחנו עכשיו שואלים מה הכיוון של וקטור הגל בתוך החומר. אז כיוון של וקטור גל בתוך החומר, איך הוא יקבע? מי שרוצה לעזור לי מוזמן. חוקסנל? חוקסנל, נכון. אממה, שגם פה אנחנו נכנסים לאותו... לאותה נקודה שחוק סנל עבור שני הכיתובים פה הוא שונה. אז, אוקיי. בוא נעשה את זה באיזה. כן. בכיתוב האורדינרי, NA, אז אנחנו נכנסים בזווית, כן? אז יש לנו את מה שראינו בשיעור שעבר, אנחנו נכנסים בזווית, אז יש לנו NA ו-NB, ואנחנו זוכרים איך נראה בחומר יוני אקסיאלי, יש לנו NA ו-NB, כש-NA הוא שווה ל-NO. כן? עכשיו תשימו לב פה, NA זה זה, הוא שווה ל-NO, אולי הוא לאו דווקא על ציר ראשי, כן? פה אני לא יודע אם ההגדרה פה משנה איפה הציר הראשי, אבל יכול להיות שאתה תקבע את הציר הראשי שלך פה, הציר השני שלך פה, כך או כך, NA הוא יהיה שווה ל-NO. ולכן חוק סנל פה הוא יהיה פשוט. סינוס אלפא, אלפא זה הזווית סנל הזאת, שווה ל-NO סינוס תטא TA, תטא TA זה מה שאני מחפש, והמקדם שלי זה פשוט NO, אז זה מה שאני יכול לקבל מתוך הוקסנל. בכיתוב השני, שזה הכיתוב הזה, אני יותר, אנחנו יותר מסתבכים, אנחנו צריכים להשתמש בפרנל כמו שראינו פעם שעברה, אז פרנל זה הדבר הזה בחומר יוני אקסיאלי. תטא זה הזווית עם הציר האופטי, כמו שאמרנו פעם שעברה, N2 ו-N1 זה NO ו-NE, סימנו את זה פה, N1 ו-N2 זה הזווית, N1 ו-N2 זה NO ו-NE, תטא זה הזווית עם הציר האופטי. עכשיו, מה זה הזווית עם הציר האופטי? זה הזווית של ה-K וקטור, זה, עם הציר האופטי, זה לא בטא. אז זה כל הזווית הזאת, כלומר, זה הזווית בטא, פלוס תטא T, B. כן, אז זה אותו תטא T, B, שהיא הזווית הזאת, בין הנח לבין ה-K-וקטור, הוא נכנס גם בתוך משוואת פרנל, כמו שראינו גם פעם שעברה. פעם שעברה ראינו את זה בחומר בי-אקסיאלי, ופה, בחומר בי-אקסיאלי, אמרנו שאנחנו נכנסים אנכית לאחד ה... לאחד הצירים הראשיים, אבל פה בחומר יוני אקסיאלי אנחנו לא צריכים להיכנס אנכית לאחד הצירים הראשיים, אלא לא משנה באיזה כיוון אנחנו נכנסים, תמיד אחד הצירים, כמו שאפשר לראות את זה באליפסואיד, תמיד אחד הצירים הוא יושב עלינו. אז בכל מקרה אנחנו נקבל שגם המקדם שבירה הוא תלוי ב
בתטא, מקדם שבירה פה NB, הוא תלוי בתטא TB, אבל גם בתוך חוק סנלס זה מופיע כמובן. כן, סינוס אלפא זה חוק סנל של, של TB, פה זה טעות, צריך להיות TB. כן, לא TA פה, תמחקו, זה TB. וזה חוק סנל עבור המקדם שבירה, הכיתוב B. ואז אנחנו מקבלים איזושהי משוואה סתומה כזאת, שסינוס תטא B, סינוס אלפא, חלקי NB, ו-NB הוא נתון על ידי הדבר הזה, אז כשאני מציב את הכל, פה אני שם את 1 חלקי NB, ואני גם מציב את כל מה שאמרתי, ש-N2 זה NE, ו-N1 זה NO, ותטא זה בעצם בטא פלוס תטא TB, אז אני מקבל את כל המשוואה הסתומה הזאת, וזה בעצם, זה בעצם התשובה לשאלה. אז זה ברור? אז פה הזווית היא, אנחנו מקבלים איזושהי משוואה סתומה, וזה אמנם לא כתוב פה במבחן, אבל בזמן המבחן אמרנו את זה לאנשים לפני שהם התחילו להסתבך עם הפתרון של המשוואה הזאת. אז זה ברור? כאילו, תטא TB זה פשוט, לא הבנתי איזה זווית זאת אמורה להיות, כאילו. שוב, יש לנו שני, כמו תמיד בחומר לא איזוטרופי, יש לנו שני כיתובים, מקבלים שני מקדמי שבירה אחרים, ולכן כל אחד מהם נשבר באופן שונה לפי חוק סנל. זה נכון. שבירה אחר, זה ברור, נכון? עכשיו, השלב הבא זה שאתה צריך לדעת מהו המקדם שבירה הזה. אז אמרנו, כשאתה נכנס על צירים ראשיים, הכל טוב, N1, N2, סבבה. כשאתה לא נכנס... ו-NO זה תמיד, כאילו, ואז אני צריך למצוא את המקדם שבירה השני דרך משוואת פרנל. בדיוק, בדיוק. אוקיי, סבבה. כן, אפשר לפתור את זה אם אנחנו נניח זוויות קטנות. בסדר שני, אז אפשר לפתוח את זה ככה, את הקוסינוס ואת הסינוס, אפשר לעלות בריבוע אחרי זה את תטא בריבוע, ואז לזרוק את כל ה... את כל ה... את כל האיברים שהם מעל סדר שני, ואז אפשר לפתור את זה, אני לא עשיתי את זה, אבל זה אפשרי. טוב. זה לגבי א', בואו נראה מה ב', עבור שני הכתובים, האם הזווית של וקטור פוינטינג אם הניצב למשטח זהה לזווית שיוצר וקטור הגל אם הניצב למשטח. לא צריך לחשב, אבל הסבירו את תשובתכם. שוב, עבור שני הכתובים, מה שואלים אותנו, האם הזווית של וקטור פוינטינג אם הניצב למשטח זהה לזווית שיוצר וקטור הגל אם הניצב למשטח. כלומר, האם וקטור K נפרד מוקטור S? מה שעשינו פעם שעברה, האם יש לנו פתיחה בין וקטור פוינטינג לוקטור הגל? עבור שני הכיתובים האלה, A ו-B, האורדינרי והאקסטראורדינרי. האורדינרי זה A, אמרנו, והאקסטראורדינרי הוא B. אז מה אתם אומרים? בטח יש זווית, כי אתה לא על הציר האופטי. יש זווית, אבל תלוי לאיזה, תלוי לאיזה כיתוב, נכון? כי הכיתוב שהוא טריוויאלי, הכיתוב הזה, NO, בעצם, בואו נסתכל, הרי מאיפה נובע הזווית? אמרו לנו פה לא לחשב, אבל אם אתם זוכרים, מה שאמרנו, מאיפה נובע הזווית בין וקטור K לוקטור S? מהזווית בין וקטור D לוקטור E. ומתי נוצרת זווית בין וקטור D לוקטור E? מתי שהוקטור שלנו הוא מורכב מרכיבים שאין להם מקדמי שבירה שווים. כלומר, אני לוקח את הוקטור הזה, זה הוקטור הטריוויאלי שלי, ואני מסתכל איך, מאיזה רכיבים, במערכת של הצירים הראשיים, מאיזה רכיבים הוא מורכב, כן?
אז ממה הוא מורכב? הוא מורכב, בציר הזה יש לו אפס, אבל יש, הוא מורכב מאיזושהי זווית, לא משנה, אבל יש לו איזשהו רכיב בציר, אם נקרא לזה, זה יהיה 1, זה 2 וזה 3, אז יש איזשהו רכיב ב-2 ואיזשהו רכיב ב-3, אבל לשניהם יש את אותו מקדם שבירה, ולכן בעצם יהיה לו את אותו כיוון גם ל-D וגם ל-E. אז אני אסביר את זה, בסדר? אז בוא נראה. מה שכתוב פה זה כן, זה מה שאמרתי, הכיתוב האורדינרי, התשובה היא כזאת, הכיתוב האורדינרי במערכת הצירים הראשיים, היא מורכבת משני רכיבים בעלי אותו מקדם, לכן וקטור יהיה באותו כיוון, אבל בכיתוב, במישור הדף, שהוא הכיתוב הזה, ה-NB הזה, אז הוא כבר מורכב, אתם רואים, מכל הצירים הראשיים, יהיה לו איזשהו רכיב, ובגלל שהרכיב הזה יש לו מקדם שבירה אחר מהרכיבים האלו, אז הוא יתפוס זווית בין D ל-E, ואני רוצה להזכיר לכם בדבר הזה את מה שעשינו שיעור שעבר, כדי שתבינו את זה, אז זה בדיוק מה שעשינו שיעור שעבר, כן? אמרנו, היה לנו פה, אם אתם זוכרים, פשוט בדקנו מה קורה כשאנחנו שמים את D על שהוא מורכב משני רכיבים שיש להם מקדם שבירה אחר, כן, אמרנו איזשהו מישור X1, X3, בזווית של 30 מעלות לציר X1. אם יש לו שני רכיבים, מספיק שני רכיבים שהם משני מקדמי שבירה אחר, אז E יקבל ערכים שונים עבור כל רכיב, ואז הכיוון שלו ישתנה. כי אתה מכפיל כל רכיב, אתה מכפיל בקבוע אחר, אז הכיוון משתנה. אבל אם אתה, אם הוקטור D שלך יושב על שני רכיבים, שהם בעלי אותו מקדם שבירה, במקרה הזה זה מה שקורה, כן? לא משנה באיזה זווית, פה זה 50, 30, זה לא משנה כל כך הזווית הזאת, אנחנו מדברים פה איכותית, אז אתה תכפיל את שני הרכיבים האלה באותו פקטור, ואתה תקבל אותו כיוון. כיוון לא ישתנה לך. אז זה בעצם מה שקורה פה, כן? זה, אני חוזר לשאלה, אז זה מה שקורה פה. זאת אומרת, כיתוב אחד, הוא בעצם מורכב משני רכיבים בעלי אותם מקדם שבירה, כן? אז D ו-E יהיו באותו כיוון. אבל הכיתוב הזה, N-B, פה זה מופיע לי N-A, לא משנה, אבל הכיתוב הזה הוא וקטור שיש לו רכיבים בכל הצירים הראשיים. ולכן, רכיב, כשאני אעבור מ-D ל-E, אני אכפיל ב-1 חלקי N בריבוע הזה, ואני אכפיל את הרכיבים בקבועים שונים, ואני אקבל כיוון אחר. והפתיחה בין D ל-E היא אותה פתיחה בין K ל-S. אז בכיתוב ניצב לדף, אז לא תהיה לי הפרדה בעצם. נכון. בכיתוב הניצב לדף לא יהיה לך הפרדה, ובכיתוב של מישור הדף כן יהיה לך הפרדה. אוקיי, שאלות עוד לגבי זה? הלאה? כן. טוב. אז את זה הזכרתי לכם, את השאלה הזאת שעשינו פעם שעברה. עכשיו השאלה הבאה במבחן, היא כזאת, בסעיפים הבאים ניתן להזניח את ההבדלים בדרכים האופטיות של שני הכיתובים, הניחו שזווית ההתקדמות של שני הגלים שווה לזווית של הגל האורדינרי, ורשמו מהו הכיתוב ביציאה ובטאו את רכיבי הכיתוב ביציאה מהחומר כתלות בזווית אלפא ותטא. שוב, אני חוזר, אנחנו עכשיו רוצים לדעת מהו הכיתוב ביציאה. בסדר? אז יש לנו איזשהו כיתוב שנכנס פה, עובר דרך איזשהו חומר, ואז יש לנו כיתוב ביציאה. עכשיו, הכיתוב ביציאה, במה הוא יהיה תלוי? אמרנו את זה שאלה קודמת. מה משתנה בעצם בכיתוב הזה? אתה יכול שנחזור שוב על השאלה? אני אומר, ככה, יש לנו איזשהו כיתוב שנכנס לחומר, וכיתוב שיוצא מהחומר, וזה מה שרוצים בשאלה הזאת. רשמו מהו הכיתוב ביציאה. אני עוד רגע אגיד מה העניין שלה להזניח, טוב? אני אסביר את זה תכף.
לפני שאנחנו מזניחים, בואו רק נחשוב. השאלה פה היא, נרשום מהו הכיתוב ביציאה. אז אני רוצה לדעת מה הכיתוב ביציאה. אני מזכיר שלכיתוב ביציאה הוא לא שייך, זאת אומרת, הוא יכול להיות קשור איכשהו לכיוונים פה, כן? אבל כשאני שואל על הכיתוב, אני שואל על הרכיבי כיתוב של השדה החשמלי, לא על הכיוון של ה-K-וקטור, כן? יש לי איזשהו כיוונים של K-וקטור, אבל בסופו של דבר יש לי איזשהו רכיבי כיתוב ביציאה. כן? אז אני שואל, מה עם רכיבי הכיתוב ביציאה? עכשיו, בחומר לא איזוטרופי, מה קורה לרכיבי כיתוב? רכיב כיתוב... מקבלים פאזה על... מקבלים פאזה, בדיוק, מקבלים פאזה. אז זה העניין פה, זה העניין העיקרי, שהם מקבלים פאזה אחד ביחס לשני. עכשיו, נשים לב שמה קורה פה בעצם, אז אנחנו צריכים להיזהר, כי אמרנו שיש פה, חוץ מהפאזה שהם מקבלים, יש פה הפרדה זוויתית ביניהם, זאת אומרת, הפרדה אמיתית בין ה-K-וקטור, אחד הולך לכיוון אחד, אחד הולך לכיוון אחר. גם הוקטור פוינטינג נכנס פה, בכיתוב שבמישור הדף גם יש הפרדה בין וקטור פוינטינג, אז יש לנו פה בלגן שלם של ממש הפרדה מרחבית, כלומר, הוקטור הכחול הזה שאתם רואים פה, הוא לא נכון לשני הכיתובים בעיקרון, נכון? כי כיתוב אחד הולך לזווית אחת, וכיתוב אחד הולך לזווית אחרת, והכיתוב השני שהולך לזווית אחרת, הוא גם יש לו הפרדה בין K ו-S. אבל פה מה שאומרים לנו זה את הדבר הבא, ניתן להזניח את ההבדלים בדרכים האופציות של שני הכיתובים. הניחו שזווית ההתקדמות של שני הגלים שווה לזווית של הגל האורדינרי. זאת אומרת, פטרו אותנו מהסיבוך הזה, שתבינו את הסיבוך לפני שאנחנו נפטרים ממנו, כן? אז פטרו אותנו מהסיבוך הזה החץ הזה בעצם, הוקטור הזה, של ה-K-וקטור הוא לא אותו וקטור עבור שני הכיתובים. אז פה אמרו לנו כן, תתייחסו לזה שהוא אותו כיוון, והדרך שבה הוא עובר בתוך החומר היא לא שונה, כי הדרך הזאת הרי גם משנה את הפאזה. אז תתייחסו לדרך כאל אותה דרך, הדרך של, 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 של האורדינרי, של הפשוט יותר, וכל ההבדל בעצם יהיה רק בהבדל של המקדמי שבירה. אז מהו הכיתוב ביציאה? אז אנחנו אומרים ככה, אז אני מתרגם למתמטיקה את מה שאמרתי לכם עכשיו בעל פה. אז קודם כל אני אומר, ההנחה היא שהדרך היא אותה דרך של הכיתוב הניצב. אז את הדרך של הכיתוב הניצב, אנחנו יכולים לדעת לפי תטא שמצאנו כבר. זה התטא שמצאנו, זה היה חוק סנל פשוט. ה-X הזה, זאת הדרך. הוא פשוט D חלקי קוסינוס, חלקי קוסינוס הזווית הזאת. בסדר, יש לנו פה איזושהי זווית, אז זה D חלקי קוסינוס הזווית הזאת, ותטא, אנחנו יודעים את זה, זה הארק סינוס של סינוס אלפא חלקי N, זה מצאנו פה, כן, להזכיר לכם. מצאנו את זה פה, כן, שסינוס תטא TA שווה לסינוס אלפא חלקי N. אז תטא TA זה פשוט הארק סינוס של האיבר הזה. אז את תטא TA אנחנו יודעים, את X אנחנו יכולים לחשב לפי תטא TA, זה פשוט D חלקי קוסינוס תטא TA, אז את X אנחנו יודעים, ו-X הוא לא משתנה, ולכן הוא לא יכניס שום פאזה ביניהם, כן? אבל הפאזה היא תהיה KX, ש-X הוא לא משתנה, אין שינוי בין הכיתובים, אבל הפאזה ביניהם היא תהיה בעצם מורכבת מההפרש בין המקדמי שבירה, NA מינוס NB, NA שווה ל-NO, אז במקום NA אנחנו יכולים לכתוב פה NO, NB זה NB, ועכשיו אני פשוט מציב את כל ה-X שהגענו אליו, אז זה K, D חלקי קוסינוס תטא TA זה X, הצבתי אותו פה, NO זה NO, NB זה מה שמצאנו קודם למעלה, נראה לכם אותו שם למעלה, כן, אופה, הנה, זה NB, זה NB, כשאני מציב פה N1, N2 את כל מה שאמרתי, אני NO ותטא, ותטא אני מציב, אז זה NB. כן, אז לכן, אז זה מה שעשיתי, הצבתי את NB, שהוא בעצם משוואת פרנל,
אז אנחנו רואים שגם פה, אז יש לי פה, ב-X יש לי את TA, בגלל שאמרתי שאני מסתכל רק על האורדינרי, אבל בתוך המקדמי שבירה זה יהיה, אני כן צריך להתחשב בתטא TB. יכול גם... זה פה אפשר האמת גם לכתוב את... אפשר לכתוב פה גם את תטא TA. זה לא כל כך משנה. אפשר לכתוב פה גם את תטא TA, למרות שאת תטא TB גם מצאנו בעיקרון, יש לנו משוואה סתומה אליו, אפשר גם פה לכתוב את תטא TA, כי זה בעצם ההנחה, כן, ההנחה היא שהם הולכים לאותו כיוון, אז אפשר להניח שפה תטא TB שווה לתטא TA, ולהחליף את תטא TB לתטא TA, מי שעשה את זה וגם מי שלא עשה את זה קיבל את הנקודות. בסדר, אבל העיקר פה זה שבאמת ה-X פה הוא, וזו הנחה שהיא מוצדקת גם פיזיקלית, שבאמת ההתקדמות שלהם בחומר זה לא משהו שמשפיע באמת על הפאזה, זאת אומרת, הזווית הזאת היא לא באמת משהו שתשפיע על הפאזה, מה שישפיע על הפאזה זה השינוי במקדמי השבירה שלהם, שאחד הוא NO, ואחד הוא מקדם שבירה שהוא מוגדר לפי פרנן. טוב, אז מה, בסופו של דבר, מה הכיתוב לאחר החומר? טוב, אז זה מטריצה שאנחנו מכירים, אנחנו פשוט לוקחים מטריצה של, של תדעת אורך גל, אנחנו צריכים להגדיר באיזה, אז פה אנחנו, הכיתוב שנכנס לסינוס תטא, קוסינוס תטא, ו... וזאת הטבלת... וזאת הלוחית גל, החומר הלא איזוטרופי, הוא יוצג כך. שאלות לגבי זה? אוקיי, טוב, פה עבדנו לפי הבסיס של הכיתובים, של הצירים הראשיים של החומר, זה, יותר נכון, עבדנו לפי הבסיס של, של הכיתובים של ה-NA ו-NB, כן? במישור הדף ובמקביל הדף, לכן הכיתוב שנכנס הוא סינוס תטא, קוסינוס תטא, תטא זה אמרנו זה הזווית ביחס למישור הדף, והפאזה היא מוגדרת בדיוק בין הכיתובים האלה, בין NA ל-NB, מה שהוא מישור הדף למה שהוא אנכי לדף, ולכן הכיתוב הוא מוגדר ככה, סינוס תטא, קוסינוס תטא, וה... הלוחית היא, אין צורך לסובב אותה. טוב? אוקיי. מה צריך להיות עובי החומר כדי שביציאה מהחומר הכיתוב יהיה מעגלי? ועבור אלו הבאים שהחומר הכיתוב ביציאה שלו יהיה קווי. אז אלה שאלות פשוטות, כן, אתם רק צריכים לזכור שכדי להעביר, אמרנו כאשר הכיתוב בכניסה הוא קווי בזווית של 45 מעלות, אז אמרנו זווית של 45 מעלות אנחנו צריכים טבלת רבע אורך גל שתעביר לנו מכיתוב קווי לכיתוב מעגלי, וטבלת חצי אורך גל שתעביר לנו מכיתוב קווי לכיתוב קווי אחר, ולכן, מה צריך להיות עובי החומר כדי שביציאה מהחומר הכיתוב יהיה מעגלי? אנחנו צריכים לדאוג שהפאזה תהיה שווה לפאי חלקי 2, כן? ולכפולות שלו. אז אנחנו צריכים לדאוג שזה יהיה שווה לזה, אז אנחנו פשוט נשווה את הפאזה, את כל הדבר הזה,
אנחנו נשווה ל-n פאי פלוס פאי חלקי 2, ואתם רואים פה שיש לנו את d, אנחנו נוכל לחלץ פה את d, ולקבל אותו כתלות בכל הפרמטרים של השאלה, כשאנחנו יודעים הכל בעצם, כן? תטא TA אנחנו יודעים לפי זה, תטא TB מצאנו גם לסעיף א', אז אנחנו יודעים הכל, אנחנו יכולים לכתוב את D כתלות בפרמטרים של, של השאלה, ואותו דבר בדיוק עבור A, רק שהפאזה הפעמי תהיה NPI, כי אנחנו נרצה טבלת חצי אורך גל. עד כאן השאלה הזאת, ולשאלות שלכם. זה מובן. אוקיי. אתה מהסס קצת. כאילו לי, לא יודע מה קוראים האחרים. אוקיי. טוב, אם יש לכם שאלות, אל תתביישו לי שם. נראה לי שזה בסדר. רגע, מבחינתי. טוב. טוב, בוא נעשה את זה בסדר אחר קצת. אנחנו נעבור לשאלה הזאת. נעשה אותה קודם, כי היא נורא פשוטה. נעשה אותה מאוד מהר. ואז נעבור לשאלה השנייה, שקצת יותר מורכבת. אז אנחנו מדברים פה בשני המקרים על פאראדיי רוטייטור, שזה רכיב מעניין, מאוד שימושי. אז בוא נראה את השאלה. נתונה המערכת הבאה, יש לנו linear polarizer 1, יש לנו פאראדיי רוטייטור, יש לנו linear polarizer 2, ותכף יסבירו לנו מה זה פאראדיי רוטייטור. אז מה זה הפאראדיי רוטייטור? אז זה מסובב פאראדיי, הוא רכיב אופטי, המסובב בזווית אלפא כל כיתוב הנכנס אליו. בהתאם לכיוון החץ, יש פה איזשהו חץ, הוא מסובב את הכיתוב, בהתאם לכיוון החץ. ללא תלות בכיוון התקדמות האור הנכנס. כן, אנחנו כבר מכירים רכיבים שמסובבים כיתוב, נכון? אמרנו, מה זה רכיב שמסובב כיתוב? טבלת, רוצה לומר, איזה רכיב מסובב לנו כיתוב? חצי, נכון. חצי הוא מסובב לנו כיתוב. זה שהיא זווית, אמרנו, משקף סביב, סביב הציר שבו הוא נמצא, אבל אתה יכול להשתמש בו כדי לסובב. אבל בפאראדיי רוטייטור מתנהג קצת אחרת, ואנחנו נראה למה הוא לעיתים שימושי יותר. אז מה שכתוב פה קודם כל זה שהוא ללא תלות בכיוון התקדמות האור הנכנס. כלומר, גם אם אתה נכנס מפה, וגם אם אתה נכנס משם, הזווית תמיד תהיה לכיוון אלפא, מה שלא קורה בטבלת חצי. כן, בטבלת חצי זה סימטרי, מה שנכנס מפה יסתובב לשם, מה שנכנס מפה יסתובב לשם. כן, זה סימטרי, זה לא תמיד מסתובב באותו כיוון. אבל פה לא משנה מאיפה אתה מכניס, אתה מסתובב בזווית אלפא לכיוון הזה. ציר העברה שגם כתב על הנייר הראשון מסומן בקו מקווקו, כמו כזה בכיתוב אנכי, וכיוון הגדרת הזווית אלפא, זווית חיובית, ביחס לציר העברה של מקטב אחד. זה בדיוק כמו שאנחנו רואים בציור, זווית אלפא היא ביחס לכיתוב הזה, אנחנו מסתובבים בזווית אלפא, מגדירים את זה ככיוון חיובי. טוב, זאת השאלה. עכשיו סעיף אחד. אור לא מקוטב ועוצמה ה-0 מגיע למערכת מצד שמאל. בהינתן אלפא שווה 45 מעלות, מה צריכה להיות הזווית בין צירי העברה של המקטבים 1 ו-2 על מנת לקבל עוצמה מקסימלית ביציאה?
מה תהיה העוצמה המועברת ביחס לאור הלא מקוטב הנכנס? מישהו רוצה להציע? בחוק מלוס, לא? 45, לא? כי האור מגיע לא מקוטב, עובר במקוטב הראשון עכשיו רק למעלה, ואז הפרדיי מסובב אותו על פלס, שהוא הכל יעבור, אז גם המקוטב השני גם יהיה בזווית על. נכון, בדיוק. אפילו זה... נכון. חוק מלוס זה כאשר יש לך איזושהי זווית בין מה שנכנס לבין מה ש... לבין מה ש... לבין המקטב שלך, אבל פה מה שקורה, אתה בעצם נמנע מחוק מלוס, חוק מלוס יהיה שווה אחד, כי בעצם אתה מסובב בזווית אלפא, ובעצם המקטב שלך בסוף, אתה תרצה לשים אותו כדי לקבל את העברה המקסימלית, אתה תרצה שהמקטב שלך יהיה בדיוק על הכיתוב של האור שלך. אז התשובה פה היא מאוד פשוטה, מה תהיה העוצמה? קודם כל, בהינתן אלפא שווה 45 מעלות, מה צריכה להיות הזווית בין צירי העברה של המקדמים 1 ו-2 על מנת לקבל עוצמה מקסימלית ביציאה? אז התשובה היא, הזווית צריכה להיות אלפא. מה תהיה העוצמה המועברת ביחס לאור הלא מקוטב הנכנס? חצי. חצי, למה חצי? מניחים שאור לא מקוטב, הוא מגיע אחד כאילו שווה בשתי כתובים. נכון, נכון. אור לא מקוטב, זה אור שכל הזמן הכיתוב שלו, הרי הכיתוב שלו משתנה כל הזמן, ואין פאזה קבועה בין הכיתובים, ולכן הוא באיזשהו, בממוצע, הוא שווה על שני הרכיבים, איזשהו שני רכיבים רנדומליים שרירותיים שתרצה לקחת, וכשאתה חותך על רכיב אחד, אז אתה מקבל חצי. אז נכון, אז אתה שם פולרייזר על אור לא מקוטב, מה שקורה כשאתה שם פולרייזר על... אז יש לך... אז יש לך פשוט חצי, אז התשובה היא גם... הזווית ביניהם היא תהיה אלפא, והעוצמה תהיה חצי. די פשוט. יש פה, אני לקחתי את זה מתוך התשובות, יש מקבץ תשובות כזה למבחנים, שהאמת שצריך קצת להיזהר ממנו, כי יש בו גם די הרבה שגיאות, אבל התשובה לשאלה הזאת היא נכונה, אבל לדעתי גם לא צריך את זה, כן, אבל אפשר לעשות את אפשר לעשות את המטריצה, זה פשוט מטריצת סיבוב, אתה נכנסת בשורש I חלקי 2, בגלל שבאמת קטנת מכתב על האור לא מקוטב, אז קטנת ב-2 את העוצמה, בשורש 1 חלקי 2 את השדה, סובבת את הכיתוב עם מטריצת סיבוב, כאשר כאשר המכתב שלך הוא 1-0, אז קיבלת בעצם רכיבי כיתוב כאלה. ואז כשאתה פוגע במקטב נוסף, אז אתה מקבל לפי חוק מלוס את זה, וכמובן ששבטא שווה לאלפא, אז אתה מקבל עוצמה מקסימלית. וזה בעצם ניתוח מתמטי מסובך לדברים שאמרנו בצורה פשוטה, כן? אבל הסעיף הבא אולי אנחנו, כן, הסעיף הבא אנחנו כן נצטרך את זה. עכשיו, אנחנו שואלים עבור אלפא כלשהו, מצב את העוצמה המועברת כפונקציה של הזווית בין המקטב השני לראשון בטא, כן? אז שוב, מה שאמרת, מישהו אמר חוק מלוס קודם, אז כן, זה בעצם, עכשיו אנחנו אומרים, אנחנו לא דאגנו לזה שזה יהיה מקסימלי, אלא יש לי פה איזשהו פולרייזר בזווית בטא עם הפולרייזר הזה. אז מה תהיה העוצמה ביניהם? מה תהיה העוצמה בסופו של דבר? אז כמובן, אנחנו מסתובבים בזווית אלפא, ויש לנו פה איזשהו בטא עם הראשון, אז ההפרש בין אלפא ובטא ייתן לנו, זה בעצם יהיה הזווית בין מה שמגיע למכתב לבין המכתב עצמו. אפשר פשוט להשתמש בחוק מלוס, כן? אז זה בעצם מה שהגענו פה במטריצה, אבל אפשר פשוט להשתמש בחוק מלוס, אנחנו מבינים שהאור נכנס באיזשהו כיתוב מסוים, הסתובב בזווית אלפא, הגיע למכתב נוסף,
שהוא בזווית בטא עם הכיתוב ההתחלתי, אז הזווית בין האור שמגיע והמכתב יהיה בטא מינוס אלפא. והסעיף האחרון, עכשיו מגיע למערכת אור לא מקוטב מצד ימין, בהינתן שהזווית בין המכתב הראשון לשני היא אלפא, אותה זווית סיבוב של פרדאי, מה צריכה להיות אותה אלפא על מנת לקבל עוצמה מינימלית ביציאה? מה תהיה העוצמה? 90 מעלות, לא? כי אז כאילו, זאת שהעוצמה תהיה אפס. או שאני סתם... אז בוא נראה. 90 פחות אלפא, לא? אז בואו נראה מה קורה פה. מה אנחנו אומרים? שיש לנו איזושהי... אנחנו אומרים, אנחנו מתייחסים למקרה הראשון, כן? למקרה הראשון שאמרנו שהעוצמה עוברת בצורה מקסימלית, כלומר, המכתב הזה הוא נמצא בדיוק בזווית אלפא. אבל מה קורה כאשר, כאשר האור נכנס מהצד השני? מה קורה כאשר האור נכנס מהצד השני? הוא מגיע למכתב הזה, אבל הוא מסתובב בכיוון השני, כן? ואז הוא מגיע לפולרייזר הזה. האם זה יהיה מתאים? האם זה יהיה אותו דבר? כלומר, הוא גם יעבור פה בצורה מקסימלית? לא, הוא יגיע ניצב, אז שום דבר לא יעבור. נכון, בדיוק. הוא יגיע... ניצב זה תלוי בזווית. אז בואו נראה. כשאנחנו נכנסים, אז זה פשוט אותו דבר, אבל במינוס, כן? זה פשוט... מגיע ואתה מסתובב, אתה מסתובב במינוס אלפא, אתה מסתובב הפוך, זאת אומרת, הכיוון סיבוב הוא אותו כיוון שאנחנו מסתכלים על זה בצורה אובייקטיבית, אבל בגלל שאתה מגיע מהצד השני, אז עכשיו זה מוגדר לך מינוס אלפא ביחס למכתב הראשון, ואתה עושה סיבוב של מינוס אלפא, ואז בסופו של דבר אתה תקבל פה בטא פלוס אלפא. והעוצמה תהיה מינימלית כאשר בטא שווה למינוס אלפא. זה לא נראה לי קצת הגיוני, כאילו. כי אם בטא שווה למינוס אלפא, אז הקוסינוס הוא 0, ואז זה באמת יוצא ה-0 חלקי 2. אבל אם זה נגיד היה יוצא 90, אז כאילו... אם בטא היה שווה 90 מינוס אלפא או משהו, אז זה היה יוצא קוסינוס 90, ואז כאילו הקוסינוס היה מתאפס. ואז באמת ככה לא היה עובר אור. וזה קצת לא מובן לי. אני אסביר את זה רגע. שוב, אם נכנס לך אור מהצד הזה, שאיכותית זה הרבה יותר ברור, אם נכנס לך אור מהצד הזה, אז אתה נכנס בכיתוב כזה, אתה מסתובב אלפא ויוצא בדיוק בכיוון הזה. בוא נעשה חיצים. זה הכיוון של המכתב שלנו. אוקיי? אז עכשיו אתה נכנס פה, עושה, מסתובב אלפא, ועכשיו יש לך פה אלפא, כן, הזווית הזאת היא גם תהיה אלפא, הזווית הזאת היא גם תהיה אלפא, טוב, הנה,
הזווית הזאת היא גם תהיה אלפא, ואז בעצם מה שיקרה זה שהאור מסתובב באלפא, והוא בדיוק, בדיוק יוצא כמו שאנחנו רוצים. אז בעצם תהיה לך פה העברה מקסימלית. אז מה קורה כשאתה נכנס מהצד השני? כשאתה נכנס מהצד השני, אתה נכנס ככה. בוא נסמן את זה ככה. נכנס לך אור מהצד הזה, עבור אור שנכנס מפה. קיבלת את זה. אחרי הפרדאי, הסתובבת, וקיבלת ככה. ויצאת מקסימלי, כן? זה כשאתה מגיע מצד ימין. זה עבור האור שמגיע ככה מצד ימין. אוקיי. מה קורה כשאנחנו מגיעים מצד שמאל? אז אני מגיע בזווית אלפא, ואז מסובב עוד אלפא. בגלל הרוטטור. מפה, נכון, אז אני הגעתי מפה, אחרי המקטב אני באותה זווית הזאת, אני בזווית כזאת, זווית כזאת, אבל כשאני עובר את הפרדאי רוטטור, אז אני לא פונה לכיוון הזה, אני פונה עכשיו לכיוון הזה. בעוד אלפא. כן? אז אני כן. יחסית לציר הזה, אני אהיה בשני אלפא. אוקיי. נכון? נכון. ואז מה שיעבור לי פה, הוא יהיה מינימלי. הוא לא חייב להיות אפס, כן? אבל הוא יהיה מינימלי. כי זה כאילו ממש קרוב ל-90. נכון. כי זה ממש קרוב ל-90. עכשיו, אם שואלים אותנו מה הזווית אלפא שנבחר, שעבורה באמת, שעבורה העוצמה בצד השני באמת תהיה הכי נמוכה, אז איזה זווית אלפא אני צריך לבחור? אז 45 מעלות, כי אז זה באמת יהיה 0. בדיוק, 45 מעלות, כי אז זה באמת יהיה, אם זה 45 מעלות, אז הדבר הזה יהיה ממש אנכי. ואז באמת נקבל, נקרא איזולטור, כן? אתה מצד, אם אתה מכניס אור מצד אחד, הוא עובר, ואתה מכניס אור מצד שני, הוא לא עובר. אם אתה מכניס אור מצד אחד, הוא עובר בצורה מקסימלית, ואם אתה מכניס אור מצד שני, הוא לא עובר. בסדר? כן, עכשיו יותר מובן לי. אז אוקיי, אז עכשיו אני רוצה, אז 1.25, טוב. עכשיו נעבור, אז אחרי שראינו את השאלה הזאת, שאולי סעיף ג' פה היה קצת הכי מורכב, כן, אבל יחסית אני חושב שזו שאלה עם די מתנה, כן, 1 ו-2 זה לא צריך לעשות פה שום מתמטיקה, זה הכל אפשר לעשות בצורה מאוד איכותית ו... קלה. עכשיו, אם אנחנו עוברים ל... עכשיו אנחנו נראה איך זה עובד, יותר בצורה, ניכנס לזה יותר, כן? פה אמרנו, יש לנו איזשהו פרדאי רוטטור, אני לא יודע איך הוא עובד, אבל אני אומר לך שהוא מסובב את הכיתוב בזווית אלפא. האמת היא שזה עובד עם חומרים לא איזוטרופיים כרגיל, ועכשיו אנחנו בשאלה הבאה, אנחנו נראה איך זה עובד, ואני אשתדל לעשות את זה בקיצור, אני לא אגמור ב-1.5, אני אגמור בערך ב-1.40, אז מי שרוצה, יש לזה פתרון גם באתר. אוקיי, אז אנחנו אומרים ככה, קיימים חומרים לינאריים שאור מקוטב מעגלית ימנית מרגיש מקדם שבירה 1 NR, ואור מקוטב שמאלית מרגיש מקדם שבירה אחר NL. אז פה, מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים שזה תלוי, אם עד עכשיו דיברנו על כיתובים לינאריים, כי הם רכיב אחד מקבל... מקדם שבירה אחד, ורכיב אחד מקבל מקדם שבירה אחר, אז פה אנחנו, זה מסתבך יותר, כן? זה תלוי מעגל ימני או מעגל שמאלי. מעגל ימני מקבל NR, מעגל שמאלי מקבל NL. עכשיו, נתון גל מישורי עם אורך גל למדה באוויר, כתוב מטריצת ג'ונס למעבר מרחק L בתוך החומר.
הסבר מה קורה לאור שנכנס לחומר כשהוא מקוטב בינארית בזווית תטא. נניח שנכנסנו כך שאין שבירה. לתת תשובתך. אז טוב, הסבר מה קורה לאור שנכנס לחומר כשהוא מקוטב לינארי בזווית תטא. לתת תשובתך עם הפרמטרים רו, מוגדר באופן הבא, רו פאי אין אל מינוס אין אר חלקי למדה. בסדר, אז בואו נראה מה קורה. אז אנחנו רוצים לכתוב מטריצת ג'ונס, אבל פה זה קצת יותר מסובך. אם עד עכשיו בשאלות שעשינו זה היה די פשוט לכתוב מטריצת ג'ונס לחומר לא איזוטרופי, כי דיברנו על... כי כשאנחנו, הרי כשאנחנו עובדים עם מטריצת ג'ונס, אנחנו עובדים בבסיס של כיתובים לינאריים. אפשר גם להמציא מטריצת ג'ונס בבסיס של כיתובים מעגלים, ויש דבר כזה... אני חושב ש... איך קוראים לזה? פואן קרה. שרון לימד אתכם את זה, את הכדור של פואן קרה? ספירה, ספירת פואן קרה. ספירת פואן קרה, כן. כן, אז שם זה בבסיס, אני חושב, אם אני זוכר נכון, זה בבסיס של... של... של כיתובים מעגליים. אבל ככה, מטריצת ג'ונס ווקטורי ג'ונס אנחנו מגדירים תמיד בבסיס של, של, של כיתובים לינאריים, ופה אנחנו אומרים, יש לנו מקדם שבירה, מקדמי שבירה שונים עבור הכיתובים המעגליים. אז איך אנחנו עושים את זה? אז מה אנחנו מחפשים בעצם? אז אנחנו אומרים, מקדם, כיתוב מעגלי ימני וכיתוב מעגלי שמאלי, זה 1i או 1 מינוס i. ומה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, אנחנו רוצים איזושהי מטריצה, שמה שהיא תעשה לי, זה תוציא לי, אם אני אכפיל את המטריצה בכיתוב מעגלי ימני, אז זה ייתן לי פאזה כזאת של NR, ואם אני אכפיל את המטריצה בכיתוב מעגלי שמאלי, זה ייתן לי פאזה של NL. אז... פה זה מה שעוזר לפתור את זה, שאני יכול לכתוב כל כיתוב לינארי כסופרפוזיציה של הכיתובים המעגליים, כן? אז כיתוב לינארי 1-0 יכול להיכתב כסופרפוזיציה של שני הכיתובים המעגליים, 1i שזה, והכיתוב השני יהיה פשוט המינוס של הדבר הזה. אז זה... ואז אני יכול לבנות את זה בצורה קלה יותר, כן? כי אני משתמש בזה שאני רוצה בסופו של דבר ש... אני רוצה לקבל דבר כזה, אז אני יכול לומר שהם... אז אני אכפיל את המטריצה שלי ב-1 ו-0, שזה בעצם להכפיל בדבר הזה, אבל כשאני אכפיל את המטריצה בכיתוב מעגלי ימני, זה יצא לי IKNRL, וכשאני אכפיל אותה בכיתוב השמאלי, אז יצא לי IKNLD, IKNLL, ואז אני אקבל אז M כפול הוקטור הזה של כיתוב לינארי בציר אחד יוציא לי את זה, M כפול הכיתוב הלינארי בציר השני יוציא לי את זה, ובסופו של דבר, אז המטריצה, אם נזכר, כן, בהינתן A, B, C, D, אז אני יודע ש-M כפול כיתוב לינארי בציר 1 נותן לי את BD, M כפול לינארי בציר השני נותן לי את AC, אז המטריצה היא פשוט M1-0, זה פשוט AC, ו-M0-1 זה פשוט BD, אז המטריצה שלי בסופו של דבר היא מורכבת מהווקטור הזה והווקטור הזה, כן? אז זה המטריצה בסופו של דבר שקיבלתי, אבל זה לא כל השאלה, כי גם שאלו אותי מה זה עושה, ומתוך זה קצת קשה להבין מה עושה לי הדבר הזה, הלוחית גל המשונה הזאת, שהמקדם שבירה תלוי בכיתוב מעגלי ימני או בכיתוב מעגלי שמאלי. אז פה צריך קצת אלגברה, עושה את זה בקיצור מחמת השעה, אנחנו נוציא, אני מתאר לעצמי שאתם... אנחנו מוציאים את הפאזה הזאת, אנחנו יכולים להוציא איזה פאזה שאנחנו רוצים, זה לא באמת משנה, אלא, כן, אנחנו תמיד יכולים להוציא קבועים,
אז אנחנו שוב יכולים להוציא ולקבל, מתוך הזויות של אוילר אנחנו מקבלים בעצם מטריצת סיבוב, שהיא נראית כך, זה מטריצת סיבוב כמו שאתם זוכרים, והסיבוב שלנו הוא רו אל, קיבלנו שרו הזה, הרי הראינו את זה בגלל שיש לנו, אנחנו הרי כשאנחנו מוציאים את IKNRL, אז אנחנו מקבלים איזה משהו שהוא תלוי ב-NL מינוס NR, ואז אנחנו מקבלים את הרו הזה שרצינו לעבוד איתו, שרו זה הרי משהו שהוא הולך עם, עם דלטה N, ובסופו של דבר אנחנו מקבלים מטריצת סיבוב שתלויה ברו L. אז מה שזה אומר זה שאור שמקוטב לינארי בזווית תטא, אם אנחנו נתכנס לדבר הזה, לחומר הזה, בזווית תטא, הוא יצא מקוטב לינארית בזווית רו אל. כן? ואז אנחנו יכולים, אז פה אני כבר אומר לכם, זה מוביל לפרדיי רוטייטור, כן? אבל זה עוד תכונה של פרדיי רוטייטור שהיא יותר נוחה מאשר לוחית גל, שאתם רואים שלפי האורך, אנחנו יכולים לקבוע את הסיבוב, מה שלא נכון בלוחית גל. בלוחית גל אמרנו, אנחנו נסובב, אנחנו חייבים שזה יהיה לוחית חצי אורך גל כדי לסובב, והסיבוב הוא תלוי זווית שאני מסובב. פה זה לא תלוי זווית שאני מסובב את הלוחית גל, אלא זה תלוי אורך. אז זה משהו אחר, לפעמים זה יותר נורא. אוקיי, עד כאן ברור? טוב, אני ארוץ, חברים, מה שלא... עכשיו, שאלה ב' זה ככה, קיים חומרים ששדה מגנטי B משנה מקדמי השבירה בצורה הבאה. עכשיו, הסעיף הזה הוא הסבר יותר לסעיף הראשון. אז, מה שקורה זה ככה, שדה מגנטי B, איך אנחנו בעצם גורמים לכך שאיך יהיה לנו איזשהו חומר שהוא משנה את ה... הוא משנה את ה... את ה... את המקדמי שבירה שלו, מקדם שבירה שלו הוא תלוי בקיטום מעגלי ימני או בקיטום מעגלי שמאלי. אז אנחנו עושים את זה עם שדה מגנטי, כן? אז קיים חומרים ששדה מגנטי B משנה את מקדמי השבירה בצורה הבאה. יש לנו איזשהו מקדם, איזשהו שדה מגנטי B. השדה הזה הוא פועל אחרת על קיטום מעגלי ימני וקיטום מעגלי שמאלי. אתם מבינים שזה יפעל אחרת, כן? כי השדה ביחס לשדה מגנטי, הוא פועל על ה... הוא מזיז את ה... הוא יוצר זרם עם כלל יד ימין, וזה ישפיע על ה... זה ישפיע על ה... על השדה החשמלי, אז זה יהיה תלוי, זה יהיה תלוי כיתוב, אם זה מעגלי ימני או מעגלי שמאלי. ואז, אם יש לי שדה מגנטי לכיוון הזה, אז הוא ישנה אחרת את הכיתובים, אז זה יהיה ככה, N1 יהיה שווה N או מינוס אלפא B, ו-N2 יהיה שווה NO פלוס, N0, זה לא NO, זה N0, יש לנו איזשהו N0 בכל החומר הזה, הוא מתחיל מ-N0 לגמרי, יש לו מקדם שבירה אחד לכל כיתוב, אבל אז כשאני שם איזשהו שדה מגנטי, אז זה ישנה את המקדמי שבירה. כיתוב אחד יקבל מינוס ואחד פלוס, ואז אנחנו מניחים את החומר לתוך סליל שהשדה המגנטי בתוכו משתנה בזמן, לפני הסליל שמים מקטב בכיוון אחד, ואחריו מקטב מונח לו, מקרימים על הסליל אור מונוכרומטי לא מקוטב בעוצמה I0, מה העוצמה יוצאת כתלות בזמן. טוב, אני אקצר פה, בקיצור. זה רק עניין של לחשב, כי יש לכם N1, N2, ואמרנו שאנחנו מסתובבים בכתלות ברו, אז רו הוא NL מינוס NR, שזה בעצם N1 ו-N2, אז אני עושה את N1 מינוס N2, N0 נופל לי, וזה יהיה מינוס אלפא B, מינוס אלפא B, אז זה שני אלפא B, אז זה מה שמופיע פה, שני אלפא B, T, פאי חלקי למדה. זה מגיע מתוך הרו. אז זה יהיה בעצם הסיבוב, כן? אני אקבל איזשהו סיבוב של הכיתוב, אז אם נכנס לי איזשהו אור לא מקוטב, אני גם איזשהו, כמו פעם קודמת, אני חותך חצי מהעוצמה, אבל גם יש לי איזשהו סיבוב. כן, יש לי איזשהו סיבוב, הוא יגרום לחוק מנדוס, אבל זה פחות משנה, זה פרטי. מה שאני רוצה להדגיש פה זה איך עובד
איך עובד הפארדיי רוטייטור הזה, זה שיש לי בעצם איזשהו שדה מגנטי B, והוא משפיע על הכיתובים, כיתוב מעגלי ימני, כיתוב מעגלי שמאלי בצורה אחרת, הוא נותן לכל אחד מהם מקדם שבירה אחר. ומה שיפה בדבר הזה, וזו השאלה הבאה, זה שכשאתה נכנס מהצד הימני או מהצד השמאלי, אז יש לך בעצם את אותה זווית. למה? כי הסימטריה שלך נשברת, כן? יש לך איזשהו, השדה המגנטי שלך הוא מגדיר לך את הסיבוב, את הכיוון, הוא מגדיר לך את הכיוון, אז יש לך שדה מגנטי לכיוון הזה, ואז מה שנכנס לך מצד שמאל, כמעגלי ימני ומעגלי שמאלי, בצד השני, זה יהיה בעצם הראש שלנו מתהפך, כן? הראש מתהפך, ועדיין אתה תקבל את אותה זווית. בסדר, אז אני, טוב, אין לי את הזמן להסביר את זה ככה כמו שצריך, אבל הרעיון בגדול זה שבגלל שהשדה המגנטי, בדרך כלל יש לנו סימטריה, אנחנו נכנסים מצד שמאל, מסתובבים לצד ימין, נכנסים מצד ימין, מסתובבים לצד שמאל, ואז תמיד הסיבוב הוא יהיה הפוך. אנחנו לא יכולים לקבל את האפקט הזה של פארדיי רוטייטור, אבל פה בגלל שמה שמגדיר לי את הכיוון זה כיוון של השדה המגנטי, אז הסיבוב הוא יהיה תמיד לכיוון ספציפי, לא משנה מאיפה אתה נכנס. בסדר? אז עד כאן להיום. תסתכלו על השאלה הזאת, ואם יהיה לכם עוד שאלות, אז אתם מוזמנים לפנות. זהו, אני סיימתי. אם אתם רוצים להישאר פה, יש לי שאלות אפשר עוד כמה זמן. תודה רבה, ישיים. תודה רבה. כיף. יהיה תרגול, סתם, עוד חזרה או שלא? לא, אבל תראה, התרגולים האלה מוקלטים, ואתם כמובן יכולים לראות אותם שוב, ואני אגיד לך את האמת שהשנה היה, אני לא זוכר שנה כזאת שהיה כל כך הרבה תרגולי חזרה, היה שלוש תרגולים, אני לא יודע למה זה יצא, אבל יצא שהיה הרבה יותר תרגולים מאשר בתרגולים. אז מה שעשינו... שנה ארוכה יותר, כאילו איכשהו, 14 שבועות. נכון, אז מה שעשינו זה עשינו שלוש תרגולים, שלוש תרגולי חזרה, כל תרגול, מיכאל עשה שניים, כי למיכאל משום מה היה הרבה תרגולים. לנו רק נוסף תרגול אחד, אבל למיכאל נוספו שלוש תרגולים. אז מיכאל עשה שני תרגולים נוספים על אחד על פוריה ואחד על קרניים, שכל אחד מהם זה שאלות מבחן רק. ופה עשינו תרגול חזרה על כיתוב, אז יש פה שפע. אני אמרתי לכם את זה כבר, אבל אתם מוזמנים לראות את התרגולי חזרה של מיכאל. וזהו, לא, עוד תרגול חזרה, אז יהיה מיותר. לא, לא, סבבה, כן, שאלתי לדעת לי. הכל בסדר, בסדר. יאללה, תודה רבה, ישי. כיף, ובהצלחה, הרבה הצלחה במבחן. תודה רבה. ישי. כן. אפשר כמה שאלות? כן, בטח. רשמתי באמצע. בינתיים, נתחיל פה, למה יש לי פאי חלקי 2? מאיפה הוא הגיע? כן, הפאי חלקי 2 הוא נובע מתוך זה. תראה, יש לך, תחשוב, מה קורה פה בעצם? יש לך, אתה נכנס באיזושהי זווית, אתה מתחיל מאיזושהי זווית מסוימת, זה מה שכתוב, אני חושב. אני לא בטוח אם זה נתון או לא. תראה, כתוב פה, לפני הסליל, סעים מקטב, אנחנו עברנו על זה מדי מהר. לפני הסליל, סעים מקטב בכיוון אחד, ואחריו מקטב במעונך לו. אם יש הנחה, אז אוקיי, בסדר. זה, זה, זה הסיפור. אתה מתחיל מזווית של 90 מעלות, ואז אתה יורד. אז אתה יורד, אז בסופו של דבר, ואז אתה עושה סיבוב, כן? אתה מתחיל ככה, אתה מסתכל עליי. אתה מתחיל ככה, ואז אתה מתחיל להסתובב. עכשיו, בסופו של דבר, מה שמעניין אותך לחוק מלוס, זה הזוויות, הזווית בין מה שיצא לך לבין המקטב. אז אתה מתחיל מ-90, פחות הזווית סיבוב, זה הזווית שיש לך בין שני המקטבים, בין האור לבין הכתב. אבל איך אני יכול לשלוט מה הזווית סיבוב שלי פה? כי... הזווית סיבוב היא תלויה בשני דברים, היא תלויה ברו ובאל. אל זה האורך של החומר שלך, אולי אתה יכול לשלוט בזה. אוקיי. דבר שני, יש לך עוד דברים, יש לך את רו, שזה...
שהוא תלוי, האמת שפה היה, אז השדה החשמלי תלוי בזמן, אז זה קצת, אז זה קצת מחייר את השאלה, אבל אתה יכול גם לעשות שהוא לא יהיה תלוי בזמן, כן? נגיד, נניח שהוא לא תלוי בזמן, ותמחוק פה את ה-T הזה, אז הזווית סיבוב שלך תהיה קבועה בזמן, או הזווית סיבוב שלך היא תלויה בזמן, כן? אתה כל הזמן משנה את הזווית סיבוב שלך. אבל... כל המסקנה פה זה, אנחנו מבינים ש-N1 ו-N2 הם כיתוב ימני ושמאלי, ונוכל להכניס את זה לתוך רואו של סעיף א'? כן. כן. אוקיי, ואז באמת הרואו הזה, אני נכנס באיזשהו... אני נכנס במשהו, אני נכנס ב-90... אני נכנס באיזשהו קו, עושה עליי סיבוב, ויוצא בענך. אז... הצלות, בין מה שנכנסתי למה שאני יוצא, זה באמת ה-90 מינוס מה שהסתובב. נכון. אוקיי. יש את זה עוד מקליט אם זה מופיע. רציתי לשאול,